יש תקופה שהיא קריטית לאוסטאופורוזיס. התקופה הזאת נקראת המעבר המנופאוזלי. התקופה הזאת היא בין גילאי 48-60, והיא בין שנה עד 5 שנים מהווסת האחרונה. בתקופה הזאת יש האצה באובדן צפיפות העצם. עכשיו, אנחנו קודם כל לא יודעות מתי הווסת היא הווסת האחרונה, אז שהיא לא באמת מתגלה כווסת האחרונה. אנחנו גם מקבלות באופן רשמי רק בגיל 60 הפניה לבדיקת דקסה. אז בעצם בכל התקופה הזאת הקריטית של המעבר המנופאוזלי מגיל 48 עד גיל 60 אנחנו לא יודעות מה קורה בגוף שלנו מבחינת אוסטאופורוזיס. עכשיו, מה שקורה זה שיש הפחתה דרסטית בהפרשה של הורמון האסטרודיול, E2, שזה החלק הפעיל בהורמון האסטרוגן. והדבר הזה משפיע בצורה מאוד מאוד חריפה על צפיפות העצם. בתקופה הזאת יש האצה באובדן צפיפות העצם, באובדן מסת העצם. בעיקר ב3 שנים מאוד מאוד מסוימות, שהן שנה לפני הווסת האחרונה, ועוד 2 מקבלת הווסת האחרונה. זאת אומרת, השנה שלפני הווסת האחרונה, ו2 שבאות אחרי הווסת האחרונה, 3 שנים האלו הם בעיקר התקופה, החלון הכי רגיש, שבו העצם מאבדת את המסה שלה בצורה הכי קיצונית בהשוואה לשאר תקופת גיל המעבר. הבעיה היא שאנחנו לא יודעות את זה, לא מרגישים. אוסטאופורוזיס זה דבר שלא מרגישים אותו. אנחנו תמיד מגלות אותו בדיעבד. למה? למה אנחנו צריכות לגלות בגיל 60, גיל 62, גיל 64, שיש לנו אוסטאופורוזיס, ועכשיו בואי נתחיל לשבור את הראש, איך לשנות עכשיו את כל החיים, את כל אורח החיים, ולצאת מזה, ושזה לא ישפיע לנו לרעה. תראי, אימוני כוח הם אחד הכלים הכי חזקים שאת יכולה לאמץ לחיים שלך. זה כלי שהוא טבעי, שהוא ישפיע לטובה על עוד היבטים בנושא של גיל המעבר. את יכולה לעשות אותו בכל מקום, בכל זמן, עם ציוד מאוד מאוד פשוט ויחסית זול, וזה יהיה ה-game changer בנושא של השפעות של גיל המעבר, של המעבר המנופאוזלי על הגוף שלך. כי מה שיכול למתן באמת את ההאצה באובדן מסת העצם זה אימוני כוח. מה שיכול לבלום את הירידה הדרסטית במסת השריר בשנים האלו בעקבות השינויים ההורמונליים של האסטרודיול, מה שהזכרנו, זה אימוני כוח. מה שיעט את ההשמנה הבטנית, את העלייה במסת השומן שמתרחשת בעקבות השינויים ההורמונליים, זה אימוני כוח. אם את לא מאמצת אימוני כוח בשנים האלו, גילאי 48-60, את מעלה את הסיכוי ואת הסיכון בצורה קיצונית להיות מאובחנת באוסטאופורוזיס. את עוד לא יודעת אם את תהיי עם אוסטאופורוזיס או לא. 1 מכל 3 נשים מקבלת אבחון של אוסטאופניה שאחר כך עובר להיות אוסטאופורוזיס, בגלל
מה שהרופאים בדרך כלל יגידו לך, זה לקחת כדור, זה לקחת תוסף של ויטמין D או סידן, ולעשות הליכות, אם הם בכלל התייחסו לנושא של הספורט. כמעט ואף רופא לא יגיד לך, אוקיי, הגיע הזמן ללכת ולהרים משקולות. וזה בדיוק מה שאת צריכה לעשות. אז בואי תקדימי תרופה למכה. אם את בגילאי 48 עד 60, תאמצי שגרה של אימוני כוח ליום יום שלך. 2 אימונים בשבוע, שאת עושה אותם בצורה אפקטיבית, בצורה משמעותית, כמובן עם פיקוח, עם תוכנית מסודרת, יכולים לקבוע איך ייראו המשך השנים שלך מבחינה בריאותית, מבחינת מסת שומן, מבחינת מסת שריר, מבחינת צפיפות עצם. יש להם משקל משמעותי והשפעה אדירה על המשך השינויים הפיזיולוגיים שלך בעקבות גיל המעבר. אל תחכי לגיל 60. אל תחכי שיגידו לך, בואי נעשה בדיקת דקסה. כבר עכשיו תקדימי תרופה על המכה. תטפחי את מסת השריר שלך. תדאגי שהגוף לא ייחלש. שההשפעות של השינויים ההורמונליים יהיו כמה שיותר מתונות. זה בידיים שלך, את יכולה לעשות את זה. ואם את לא בטוחה כמה לעשות, איך לעשות, אם את לא יודעת עם מי להתייעץ, הכנתי תוכנית אימונים מושלמת ומדויקת בדיוק לנשים מעל 40. אני יודעת מה זה, אני כבר בגילאים האלו. אנחנו סופר עסוקות, אין לנו זמן מיותר, יש ילדים, יש בית, יש משרות תובעניות, יש משימות מפה ועד הודעה חדשה, יש הורים לדאוג להם, אני יודעת, אני שם, אבל עם ציוד מאוד מאוד בסיסי וסט תרגילים מאוד מאוד מדויק שחוזר על עצמו, את יכולה לעשות אימונים אפקטיביים, אימוני כוח, שישמרו עלייך, שיהיו שכבת הגנה מפני מה שצופן לנו בהמשך החיים בגלל השינויים ההורמונליים. אז תהי חכמה, תתכונני, כי השינויים האלה יגיעו, השאלה איך את תהיי כשאת תפגשי אותם. לפרטי על התוכנית, לשיחת היכרות איתי, אני מצרפת כאן למטה בתגובות, קישור עם המון מידע בנושא וגם דרך ליצור איתי קשר. את מוזמנת לקבוע איתי שיחת טלפון, את מוזמנת לקרוא על תוכנית הבודי מס, תוכנית לנשים שעוד לא הובחנו באוסטאופורוזיס, שרוצות למנוע ולא לקבל את ההבחנה הזאת, שרוצות להיות חכמות ולהקדים תרופה למכה. אני מחכה לשמוע ממך. בהצלחה.